אנחנו נמצאים בתן ג'מי על גדות נחל הבשור, פה בעוטף עזה. לפני מספר חודשים אמרי ילד בן 6 מקיבוץ נירים הרים את החפץ הזה שאני מחזיק פה ביד. על החפץ יש שתי דמויות, אחת שהן שליט, שווה, והשנייה שהן שבוי. השבוי עירום כביום אבגדו, ידיו מכופפות אחור, ויש פה סצנה אלימה במיוחד שאולי מספרת סיפור גדול, מה התרחש פה במרחב הזה לפני כ-3,500 שנים בתקופת הברונזה המאוחרת. במקום הזה שכנו ערי ממלכה גדולות שנשנתו על ידי מלכים מקומיים. המקום שאנחנו נמצאים תל ג'מה מזוהה עם יורזה. מסביבנו נמצאות ערי מדינה או ערי ממלכה נוספות כמו עזה במערב, אשקלון, אולי אפילו לכיש הרחוקה, שנאבקות ביניהם. פרט לערים האלו יש שבטים נוודיים שגם איתם נלחמים פה בשטח הזה ובאזור הזה, ויש לנו כנראה תיאור על חפץ קטן מיוחד ונדיר שמספר לנו סיפור של תקופה גדולה עם ערים גדולות, עם שליטים גדולים שמתבטאים בחפץ קטן מאוד. אז תודה לך אמרי שפתחת צוהר להבנת המאבקים שהתרחשו בדרומה של ארץ ישראל בתקופת הברונזה המאוחרת.